יש סגולה לקרוא כל יום איגרת הרמב"ן. הרמב"ן באיגרת הזאת לפני 700 שנה. כמה יש לזה סודות, רמזים, יראת שמיים, חוכמה, הנהגות טובות. מי שקורא זה כל יום, והרמב"ן הבטיח לבן שלו שתראה זה כל יום, מה שתבקש מהשם, השם ייתן לך. יענוך מן השמיים. מיכאל, אחד זה שכתוב שמה, בכל מעשיך, דיבוריך ומחשבותיך ובכל עת, תחשוב שאתה עומד לפני השם. בוא נעשה חשבון. מעשיך, אני עובד, אני נוסע, אני הולך, אני בא, אני עוזר בבית בפסח בעבודות, אני מתלבש, זה מעשיך, תחשוב על השם. דיבוריך, אתה מדבר, תחשוב על השם, אתה עומד לפני השם, דבר בדרך ארץ, לא בגאווה, לא בחוצפה, לא נבלות פה. מחשבותיך, אתה חושב על איזה משהו שבתוך המחשבות שלך, לא יהיו לך מחשבות זרות של ניאוף, של עריות, אותו אויבה, של גאווה. מה זה ובכל עת? רבי דוד, מעשיך, מחשבותיך, דיבוריך, מחשבותיך ובכל עת. מה עוד נשאר? ובכל עת. לכאורה בשנה. איזה שנה? בשנה. בשנה ובשנה. לכאורה בשנה הוא לא יכול לחשוב. רק עבב קשה. אם לא עבב אז לא היית בחולת. דוד רוצה להגיד בחולת, אם נוריד את עבב בחולת, זה חוזר על כל השלוש דברים. אבל לפעמים אדם הולך באמת, הוא לא חושב על כלום. יש כזה דבר. אומר, מה זה אדם חולם? או זה. כלום. אתה יודע מה זה? אסור לך, לפי דעת התורה, להיות הוזה, להיות חלמן, להיות קוקו, תמיד לחשוב על השם. אני עומד לפני השם, אני לפני בורא עולם, עין רואה, אוזן שומעת, כל מה זה רבסות נכתבים. אני רק עושה מעשים טובים. כשיצאנו ממצרים, כתוב בתורה, רבותיי, הפסוק הזה אומר, הביאור הלכה, שמע סמך א', בשם יסוד שורש העבודה. צריכים בקריאת שמע לכוון את זה. והלוואי שכל היום נחיה עם זה. אני עכשיו אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. תראה לך, הנשיא המדינה חנן את איזה מישהו, הביא לו חנינה, הוציא אותו מבית הסוהר. הוא נשמע, אני רוצה לזוהר בתנאי שאתה תמיד תהיה בחברה טובה. אל תעשה בעיות. הוא היה צריך מאסר עולם עד שימות. זהו. טוב? יותר מאסר עולם. בא הנשיא, הוציא אותו באותו יום. ביקשו עליו כל מיני, וזה מה היה מקרה מיוחד. אתה לא עושה רק חברה טובה, רק בית כנסת, רק בית המדרש. האם הוא חייב, הוא עבד נרצע, אם לא, הוא לא יוצא, הוא יישאר בבית הסוהר עד שימות, ישתגע שם, זהו. שאומר, הוצאת לכם במצרים לקבל מלכות שמיים. הייתם מלכות של פרעה, הרשע, הללו עבדי השם, ולא עבדי פרעה, דרשו בגמרא, לא עבדי פרעה, בוא, עבד השם, להיות לכם לאלוהים. כל דקה, כל שנייה, כל מחשבה. אולי נעשה דוגמאות מסוימים. דוגמה, עכשיו ערב פסח, הגברת שאומר לך, תלך לשוק, הזמנתי עופות, אין להם מי שיביא את זה. תביא את העופות. יש הרבה זבל, תשפוך את הזבל, ההשפעה בבניין מלאה, קח את זה להשפעה הגדולה. הוא חייב לקחת, כי אי אפשר פה לשים. אתה מרגיש שהשם אמר לך, תיקח את ההשפעה? האם אתה מרגיש שהשם אמר לך, לך תביא את העופות מהחנות, בית יוסף, יורד דעה, נווה ציון, כל הצדיקים האלה, רבנות מהדרין, לך תביא את העופות, אתה
אתה אומר, לא רוצה, פתאום, אם אתה לא רוצה, שימו לב, מה נראה לך? שאשתך אמרה לך, וואי, החבר אמר לך, זה לא ממנו, אבל אם אתה הולך ואומר, מה השם רוצה ממני עכשיו? להביא את העופות, וואי, להיות לכם, לאלוהים, הוא רואה את השם בכל דבר. מביא. זה נקרא בכל מעשיך, דיבוריך, מחשבותיך, ובכל עת, בכל עת, כל פעולה שלא תכננת ולא חשבת, נפל עליך. זה לא נפל עליך פתאום מזל, גורל, מזג האוויר. נפל עליך הכוונה, השם הפיל עליך. תפקיד, שליחות, תרגיל באמונה. בוא נראה אותך. אני חושב שזה המצווה, רבותיי, בליל פסח, לדבר על זה. המצווה הכי קשה בליל הסתר. מצה, מרור, יין, אגדה, זה גן עדן. אבל המצווה, חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא במצרים. כלומר, הוא יצא במצרים, למה? להיות לכם לאלוהים. לחיות את זה. אני כל יום כותב חידות באמונה, התחלתי משלשום. יצא לי עד עכשיו 30 חידות באמונה. אמונה וידיעה, מה עדיף? ספק השתדלות, ספק. כדאי או עדיף להימנע או עדיף לעשות. יש כל מיני שאלות יפהפיות כאלה. עכשיו בא לי פתאום עכשיו עוד דבר, מה כתבתי פה? מה כתבתי? למה זה קרה? ועל ידי מה זה קרה? מה ההבדל? הרב דסלר זה יכול להגיע לעבודה זרה. אמונה, גם כתבתי אמונה. מה זה אמונה? ביור המילה. כמה השגות. אמונה, אני קשור אליו, אני מאמין בו, אני קשור אליו, אני סומך אליו, אני מעריך אותו, אני מתבטל אליו, אני מאמין בו, אני כולי כעבד לפניו. כשאדם מגיע להשגות כאלה ועושה לעשות תרגילים בליל הסדר, בשולחן עורך, בדיבורים, חידות באמונה. פעם דיברנו את רבי דוד, מה זה בין הולכי דרכים ועוברי דרכים. בן איש חי, עוברי. אני צריך להגיע לירושלים. הוא כל הלך הזה בשבילו סתם עצבנות. אבל עוברי זה עוברי. הולכי, כל פסע שאני הולך זה מהשם. אני רוצה להגיע לירושלים, אבל עד שהגיע לירושלים, כל פסיעה זה רצון השם. אם יהיה פקק, זה רצון השם. עיכוב, רצון השם. משטרה, רצון השם. עובדים בכביש, רצון השם. פנצ'ר, רצון השם. אין לו דלק. וואי, הוא לא חשב, לא חלם בלילה. רבי יצחק, כהן היקר, שלא כזה מקרה, בלי דלק, תגיד לי, הוא חשב שהגברת שמה, לא, אסור הגברת שמה. הוא חשב שהחבר שלו שם, לא קשור לגברת, מכונית, השם יעזור. מה זה? פתאום, באמצע בין ירושלים ותל אביב, זהו, גרשון, תקוע פה. הוא יוצא מהרכב, מנסה לדחוף. וואי, לצד. מי יבוא באמצע עכשיו, יגרור אותו, ייתן לו כמה ליטר, איך אומרים, בנזין, להגיע, לתחנה. הוא אומר, איי, אני מהולכי דרכים ולא מעוברי דרכים. אז כל טוב לעשות מזה אמונה וחידה ודבקות בהשם. מפה יש ראיה. שמה שאומרים להידבק לצדיק, זה לא כמו שאנשים מבינים. להידבק לצדיק, לא זה הפשט. אוי. הכוונה להידבק, להתקרב לצדיק, אפילו שעה, חצי שעה, אל תחשוב עליו הרבה. זה פוגע בכבוד שמיים. להתקרב לצדיק הכוונה שנשמע מהצדיק איך להתקרב להשם. לא יודע לך שכל היום תדבר על הצדיק, לא זה המטרה. אישה מעליך ותשכח את השם אלוקיך. שיביתי אדוני לנגדי תמיד. כי במיני בני מודעה. עוד חידה. איזה, כל מה שדיברנו במשך כל השנים,
תגיד בפסח, איזה מצווה מותר לחשוב עליה מדאורייתא בבית הכיסא? בבית המרחץ. אמונה. שמעתם? אמונה. אולי, לא כל השש. לא, מי אמר לך שהוא? החבר רוצה להגיד, אולי כל השם מצוות, יראת השם, עבד השם. לא. אולי זה, אבל יראה ואהבה אולי צריכים לבדוק, רבנו. הלשון שלנו יש לנו ברורה תמיד, בכל שעה. כן, אבל הוא לא אמר בבית הכיסא. זה חידוש של החוכמה של שלמה, סימן פ"ה, בבית הכיסא, על אמונה. שיוויתי תמיד. אז למי צריך להתקשר? אם מי צריך להידבק? השתבח שם ממש. זה כבוד של השם. הוא כל רגע, אפרים, הוא כל רגע מחיה אותך, מנשים אותך, ואתה חושב על אחרים. סליחה, מאיפה באת? גם הצדיק צריך להידבק בהשם. הכוונה להתקרב לצדיק, שתשמע מהצדיק הנהגה איך לבוא לסגר, שתתקדם, אל תבוא אליי יותר. תקרב להשם, אתה חולם. אמרו לך לשפוך סבל, קיבלת עצבים, אתה תלך לשוק, אתה מתעצל, אתה לא שש ושמח. בבוקר סגי הזמין אותי להתפלל. סגי, תודה רבה לך. לפני הודו, הוא הזמין אותי. על המתנה הגדולה, שזכית אותי, לברך את השם, לקדש שם שמיים. זה המחשבה הנכונה למתבונן. אני בשירת היעבר, אני בקראת, איזה זכות יש לי, אם הייתי בקבר, הייתי עושה כבוד להשם? בקבר. אתה חי, לא המתים יעללויה, ולא כל יורדי דומה. ואנחנו נברך מעתה ועד עולם, הללויה. זה זכות שמיים. ברכות בהשם. כתוב בפסוק מפורש, עקב ויתחנן, ישמר לך ותשכח את השם אלוקיך. אומר רבנו יונה, תסתבינו בזה, לחשוב על השם תמיד. סוד פרשת עקב, ולדבקה בו. אומר הרמב"ן בפסוק, שורה האחרונה בחיבור בפרשת עקב, למדנו בזה, גם שאתה מדבר, אני מדבר עם סגי, תחשוב על השם. זה הרמב"ן, מעשיך, דיבוריך, מחשבותיך, דיבוריך, אני מדבר עם מיכאל היקר, על מרת אמו עליה השלום שנפטרה, ועל ההנהגות הקדושות שיש למשפחה החשובים, לכבוד השם, אני מדבר איתו, ואני חושב על השם. אתה מדבר עם אשתך, גם אתה חושב על השם, ועוד דבר, גם אם קשה לך לחשוב על השם באותו רגע, דוד, תחשוב שזה אמצעי כדי לחשוב על השם. אשתך אותה עזרה לפסח, עזרה בסוג, עזרה במשפחה, להזיז את המקרר, להזיז פה, להרים זה כבד, להחליף את הפלורוסנט, נשרף למעלה, תביא סולם, תעלה, תקרא גבוהה, תיזהר, הכל אמצעי שאור בשבת. לשפוך את הזבל, שיהיה בית נקי לשבת, לפסח. להזיז את המקרר, שיעמוד בצורה נכונה, שיהיה יותר מקום במטבח. שים לב, הכל להיות לכם לאלוהים. זה אמונה. אז במי אתה דבוק, מאיר היקר? על מה אתה חושב, מאיר היקר? אפילו אשתך או מישהו אומר לך, אתה אפס. אם אתה לא מתבונן, אם לא יצאת ממצרים, אתה מסתכל עליו, אני אפס, אתה אפס, אבא שלך אפס, וואו, איזה ניצוח. אבל אם יצאתי ממצרים, במטרה להיות לכם לאלוהים, שהוא אומר לי, אתה אפס, אני אומר, למה שאתה אמר לי שאני אפס? באמת, ליאור, אתה מבין אותי? מה? הכל השם, כן? מעשיך, דיבוריך, שעותיך, ובכל, חשוב! רמב"ן. מה שיעקב השתחווה לפני עשיו, והקדוש השתחווה לפני השכינה, הוא חושב שהוא מדבר איתו עשיו, הוא לא מדבר בכלל עם העולם. אפרים אומר, זה כתוב בזוהר, שיעקב השתחווה לעשיו 3 פעמים, השתחווה לשכינה, ועשיו חושב, שיחשוב,
עד מחר שיחשוב. אבל מה האמת? כבוד שמיים. וואי. וגם הנביא נחמיה. זה תת המערשה. ראש השנה תפג' פגש בי, מלך פרס, תרשה לי לבוא לארץ ישראל, לבקר את אחי, אדוני המלך, אדוני המלך. אם על המלך טוב, תחילת ספר נחמיה, הוא מהמרשה, הוא דיבר עם בורא עולם. הוא אומר לו, אם על המלך טוב, אתה אומר, אם על המלך טוב, הוא מסתכל עליו, אבל, הרי הוא לא קובע, לב מלך, ביד השם, אז השם קובע. והוא אומר לי, אני לא מרשה לך. אז אתה מבין שהשם לא מסכים, אתה מתחנן למלך, אולי בכל זאת, אחי בצער גדול, כאילו, אנא השם הושיע נא, תסכים, תאשר לי. טוב, אני מרשה לך. תודה רבה אדוני המלך, תודה רבה, ירום הודו. וואי. העולם הזה הכל הצגות. ועם מי אתה מדבר? זה נקרא לצאת ממצרים. זה נקרא להיות לכם לאלוהים. זה נקרא בכל דור ודור חיה ודאי בעוד עצמו. כאילו הוא יצא ממצרים והוא קיבל את ההנהגה של ההשגחה הפרטית. כל רגע ורגע נוגוד בהשם. ככה לחיות? האדם הזה מלאך. הוא עושה לי להחליף, אתמול דיברתי על חולצה אתמול. השבוע, בערב לא היה, היה דברים מאוד חשובים באמונה. חולצה מהארון, אתה מזיע כבר בעבודה של פסח, בא לפעמים מנחה. אין חולצה מהארון, קורה, כל הכביסות, עוד לא גייצו, הכל מונח, הכינו לערב, אתמול ישנו מאוחר, לא הספיקו. לא, אין חולצה. אם הוא לא יצא ממצרים, שוברים מלך. חולצה, לא יכולו להכין חולצה אחת, אתמול היה בר מצווה בערב. מה זה? אם הוא בעל אמונה, אם הוא יצא ממצרים, הוא לא רואה את המשפחה, הוא רואה את השם. בעולם לא עשה לי חולצה. בעולם לא הכין לי, כן! בעולם לא אישר להכין לי חולצה להיום. אפילו לא אומר לאשתו עוד פעם או לבת שלו, ביתי, ביקשתי כבר, לא? אתה יודע שהיא שכחה, הייתה לחוצה, והגברת שתי בריאה עם כל העם, לא חסר פסח וכל העם שמסביב, נו. אתה מנסה לגייס באותו רגע, לכם משהו אחר, הוא רואה שאת החולצה המסריחה, טוב? זה חולצה של אמונה. זה חולצה מסריחה, מיכאל. חולצה של אמונה. החזון איש היה אומר, יש מחלוקת, אם בשבת היה לכלוך על הבגד, מותר לנקות או לא. לפי השולחן ערוך, רק מהטל אסור לנקות, זה משום כיבוס. הרב אומר אפילו מאבק. לפי השולחן ערוך מותר לקחת מברשת בגדים בשבת, כל אבק שיש על הבגד. אשכנזים מחמירים, שהיינו בחוץ לארץ, בשבת ירד שלג. משלג מותר לנער. למה? כי זה מונח על הבגד, זה לא נבלע בבגד, אומר אלקוט יוסף שליטה. מותר לנער. אבל גשם נכנס, הבגד רטוב, שאתה זה, שהניעור יפה לה כמו כיבוס. אבל אם זה רק היה שלג, החזון איש היה אומר, בשבת הוא בא לבית כנסת, צדיק אחד, כובע, מלא אבק. הרמה מחמיר, הכובע מלוכלך. זה לא מלוכלך. יש בכובע כבוד שבת. וואי. אסור לנקות. הכובע הזה זה הכבוד של השבת. כן. בוא נגיד, לדידן גם, יש כתם, מרק, לכלוך. אסור לשפוך מים, אפילו טלק, פודרה. אסור. מה כן מותר, מיכאל? הייתה עליו ליש, מקנחה בסמרטוט. זרק מלמעלה, מים, חודו למטה. מחפש, מלבנת את עצם הבגד. אבל ככה מלמעלה, נשאר לכלוך. רואים שהבגד לא נקי. ילד שוברים, הילד הקיא לך על החליפה, יש ריח של הקאה קצת. אתה בא עם זה להתבלל, וזה כבוד השבת. עכשיו יש בגד עם זהה, אתה מתחזק באמונה, זה בגד של זהה, מיכאל, זה בגד של אמונה. זה נקרא לצאת ממצרים. מי שואל את המחשבות האלה, הוא עבד, הוא במצרים, מסכן.
נניח אדם עם כתם, אי אפשר ללכת לפי ההלכה, ריח, בני הבריות. למה אפשר ללכת? אדם שיש לו כתם הבריות צריך להפית החוצה? לא. אמרתי, שבוע שואל לבחורי ישיבה, עד החתונה תהיו מסריחים. זה מסריחים. רש"י, עבודה זרה, תצא עמוד ב', תלמידי חכמים לא מחפשים בגדיהם. רבי יהושע פחמי היה, פחמי. אמרו לו, אבל הרב, כתוב שיש לו כתר על הבגד, חילול השם, חייב, חס ושלום לא חייב מתחתיהם. זה שתהיו רבנים גדולים, ותהיה לכם הופעה, וייצוג, מה זה? יש לכם זה? אנחנו בציבור, אבל לא בבית המדרש, לא בבית שאתה עוזר לאשתך, לא שאתה בא להתפלל, צריך לעשות ככה וככה, ולחשוב את זה באיזה צורה, וקדימה, קדימה! זה שהוא בתפקיד, זה כבוד של התורה, אתה אברך, אתה לא בתפקיד, אתה אברך, אתה בעל אמונה. אתה בעל אמונה. אתה בהשגות. כמו בגדי עבודה. הרב מאיר אומר כמו בגדי עבודה. בגדי עבודה של הצבאי. נו, הוא נפגע? זה בגדי עבודה, הוא לא עושה באירוע. אני לא באירוע, אני בעבודה. אין לו ברירה, הוא באמצע ערב פסח, אמצע עבודה. יש אשקיע בפתח. בשביל לסיים את הצבע. ברבע לשבע מנחה, עם בגדי עבודה, מלא צבע, יואו! הפעם אני ישבתי, הייתי בחור, ישבתי בבית כנסת, שיעור תורה. פתאום אני מריח ריח של בשר. אני עושה ככה, ישב לידי קצר, ירא שמיים, בן תורה, ממשל הבוכרים, בירושלים. קצב בן תורה, הוא הרגיש שהסתכלתי, הוא אומר לי, לא הספקתי ללכת הביתה, היה גם כן איזה ערב חג, כל היום בשר חלק, אנשים קונים, לא נחתי רגע, אתה רואה, ריח, וואי, אני עושה, איזה ריח. או דגים, או בשר, האדם בא להתפלל, לפעמים אין לו ברירה, רב, שבת אפיוד, רב, מחליף בגדיו, והאדם מצלה, הוא יוכל לתפילה, שאדם אין לו ברירה, לא יכול משום מה, עשור. העיקר שהבן אדם, הוא רואה בכל דבר, הוא רואה את האמונה, את הכבוד שבת, הבגד לך, מסריח, האדם מתעכב ברמזור, תמיד, אם האדם, הוא נוסע, זה מסודר כזה, אם זכרת עם ירוק, אתה רץ תמיד ברמזור עם הירוק, ירוק, לפעמים הכל הפוך, אדום, חצי דקה, זה 40 שניות, וואי, איך שמגיע? אדום, וואי, זה כל דקה, דקה מן הדקה, זה דקה של אמונה. הוא מגיע לדבקות בהשם בכביש, ברחוב אלנבי בתל אביב, ברחוב ג'בודינסקי, ברחוב קוקוריקו, ברחוב אחד העם, מה היה אחד העם? שמרחם עליו. אתה ברחוב אחד העם, רואה אמונה בה. זה להיות לכם, לאלוהים. למה זה קשה לאדם? כתוב שלו רצונות. אבל אני רוצה להגיע, אני ממהר. אני ממהר, זה עבודה זרה. אסור למהר? הוא לא למהר. אם בשמיים תסכימו. בעזרת השם אני ממהר להגיע. ואם יש עיכובים, אז אני לא ממהר, כי השם לא עוזר לי למהר. בכל פרט. אז היא אומר, אבל אני רוצה, סליחה, אני לא רוצה. אני רוצה מה שהשם רוצה. אם השם לא רוצה, גם אני לא רוצה. אני אוהב מה שהשם אוהב. אני שונא מה שהשם שונא. זה העבודה, להיות לכם לאלוהים, אתה ככה. לא, בהברגה, אתה לא זז. קודם, מה רצון השם? בלילה עשיתי לבר מצווה, שמעתי את הרב אמנון יצחק, שליטה. הוא אומר, בורא עולם מביא לך 24 שעות עיניים לראות. לא מגיע שתגיד לו תודה רבה,
בבוקר 9 תיבות. ברוך אתה השם, כמה תיבות. אלוקינו מלך העולם, פוקח עברים. מה? 8 תיבות. מה אתה עושה? כל אתה רואה, בחינם. אומר הרב אמנון, בחינם. אתה רואה. תודה רבה. מה בשבילך? אני מכוון כל בוקר בני נדר. פוקח עברים, לא על העיניים. תן לי עיניים שלא יעבדו עליי. שקודם כל אני אראה אמונה. וואי. שאני אראה את השם. שאני אדע מי צדיק אמיתי. איפה להתקרב. איזה סיפור להאמין. איזה סיפור בזבל. זה קשור לנותן לשכל וינה. להבחין בין יום ובין לילה, אני מוסיף, להבחין בין טוב לרע, בין אור לחושך, בין אמת לשקר. יום ולילה זה לא יום לילה, זה גם קופיקו רואה יום לילה. חתולה, אומרים שחתולה בלילה היא כמו ביום, נכון? כן, ראיתי את זה, קראתי. חתולה בלילה היא רואה יום. יש משהו שלקחו מהחתולה, איך לעשות לטייסים, עוד מעט כעשו שמה, וואי, כן, לפוצץ, כן, יש משקפיים, כמו יום, הם רואים יום, אולטרס, משהו מיוחד, להבחין, בעיניים של אמונה, זה עבודה גדולה, זה עבודה קדושה. כל מה שדיברנו עכשיו, זה נקרא לצאת ממצרים. יש בכל דבר נקודתי, בכל דבר, והוא גם, השם אומר לו, אתה חצוף. לבורא עולם, האמונה שלך בעייתית. תראה איך אתה מאמין לאנשים, תראה איך אתה חצוף. אתה מבזה כבוד שמיים. לא שמעתי, ראיתי. כל שקר. להבחין. פוקח עברים, אתה לא מבחין. אתה סתום! איזה עבודה שלך. בפרט, אם עבדו עליי במשהו חומרי, חצי נחמה, שעובדים עליך ביראת שמיים, באמונה, על אמת, על דבקות בהשם, מבלבלים אותך בכל מיני סיפורים. אין לך פגיעה בכבוד שמיים, בזה. המילים התחברות לצדיק, ככה אני מסדר את זה. צדיק השם בכל דבר, יתחבר בעולם, ידבק בהשם. אל תסיר מחשבה מהשם, אפילו רגע. ולדבקה בו, אני מדבר איתך, אני מדבר עם מיכאל, והראש שלי צריך להיות לפי התורה, פסוק בתורה. מיכאל, מה נשמע? מה חדש? איך בבית? איך ההכנות לליל הסדר? איפה תהיה בליל הסדר? אצל האחיך הגדול, או אצל הזה, או אצל צד של הגברת. גם כשאני מדבר על זה, כל זה גם לחשוב על השם, וגם השם רוצה שאני אדבר איתו בצורה של חסד, דוגמה, לתת ליהודי עצה טובה, או הרגשה טובה. אז הכל בכוח הדבקות בהשם. איזה עבודה יש לנו? כבוד שמיים. להיות לכם לאלוהים. שזה את כולנו לאהבת התורה וליראת שמיים, כבוד שמיים בעולם. יש לי, עוד דקה אפרים, יש לי סגולה להירדם. איך אני נרדם מהר? אני שם ראש על המיטה, אני שומע את עצמי נושם. לכם זה קורה גם? השמיעה שלי טובה, אני לא רואה טוב. אז אני שומע את עצמי נושם. תודה רבה, ברוך השם, אני נושם, באמת. פתאום אני... נגמר יצר הרע, הוא לא רוצה שאתה... מה? תחשוב... הנשימה, הוא לא רוצה שאתה... גרשון! תראו עכשיו על השם. זה פוגע בו ביצר הרע. מרדים אותך. תירדם, הרדמה כללית. זה לכנסת שמיים ברבים, כבוד שמיים בעולם, אהבה ואחווה. שלום ירוד, חיידי הרצון ונאמר אמן.